אוקיי. תולדות ישראל, 31 במרץ, אנחנו מתארחים בביתו של יאיר בן צבי בכפר יחזקאל. כן. יאיר, ספר בבקשה, עד כמה שאתה יודע, על המשפחה שלך. מההיסטוריה, מאיפה שאתה זוכר, מאיפה שאתה יודע, מה סיפרו לך, על הסבא אולי, או על ההורים, מה שאתה יודע. אז ככה, אמא היא הגיעה בשנות ה-20 מפולניה. מאיפה בפולניה? מאורחוב. ואבא מליטא, מעיירה, אם אני לא טועה, מקופיצ'וק. Aha. אם אני מבטא נכון את זה. כן. יש לנו ספר תעודה שאחות של אבא, אם שמעת פעם ברדיו את החידון של שמוליק רוזן, אז כבד ראשו. כבד ראשו, אז חנה כרמלי זו הדודה שלי, אחות של אבא, שהיא תמיד המבוגרת ביניהם, הייתה קופצת בראש ונותנת את הפתרון לשאלה. כן. ויום אחד היינו בחתונה של משפחה, היא נשארה האחרונה, היא האחות הקטנה. אמרתי, חנה, אנחנו לא יודעים בכלל על המשפחה שום דבר. אולי יאיר, בשבת ב-10 אתה אצלי. הגענו בשבת ב-10 אליה, היא גרה בגן חפר, וסיפרה לנו סיפור, ומהסיפור הזה יצא ספר של המשפחה. עכשיו, דבר אחד, אבא הוא הגיע לארץ בשנות ה-20 ומשהו. אתה לא יודע בדיוק שנה. אני לא יודע בדיוק את השנה. והם הגיעו, זה היה אחרי הקרב או המאורעות של י"א באדר בתל חי, והם, משפחה ציונית, הגיעו לכפר גלעדי. היו בכפר גלעדי, אבל אני לא יודע משום מה, תל יוסף נפרדו מעין חרוד והקימו את תל יוסף חודשיים וחצי אחרי עין חרוד. כן. אתה יודע את הסיפור, כן, כן. איך שפשוט חלוצים קמו, לקחו את העגלת הסוסים, עברו לתל כמה קילומטרים מזרחה. כן. והקימו את התל, ושם אבא ואמא הגיעו לתל יוסף, עזבו את... הם הכירו שם? הגיעו לשם. וב-1928 אני נולדתי. אתה הראשון? אני הבן הבכור. אתה הבן הבכור. הבכור למשפחה, אבל נולדתי בבית חולים, זה נקרא בית חולים העמק, היה פה איפה שגדעונה עכשיו, בית חולים העמק. זה היה צריף גדול, ונולדו שם הילדים. אני נולדתי פה. אז אתה נולדת במה שהיום זה גדעונה. היום, כן, בדיוק. ההורים הכירו איפה? ההורים הכירו בכפר גלעדי. בכפר גלעדי. אתה יודע אולי משהו על התחום? אני לא יודע. איך הכירו, מה? אני לא... לא... זאת אומרת, אמא רואיינה, כן. על ידי הבת שלנו, הבכורה, שהגיעה לגיל 80. אני היום בן 86 עוד מעט, הזמן עובר. כן. ומה אגיד לך? הם הגיעו לתל יוסף, כן. אבא היה, במקצוע שלו, הוא היה נפח. עוד משם? עוד מכפר גלעדי. מכפר גלעדי. שם הוא למד נפחות? אני לא יודע אם הוא שם או בחוץ. אני יודע שבחוץ לארץ, בעיירה שהוא גר, כן. אז הסבא שלי עסק במסחר. איזה מסחר? מסחר במה? בעצים ובמלח, והיה להם בית, הכפר שלהם, הבית שלהם בכפר היה על הגבעה, בית עם שתי קומות, הקומה התחתונה הייתה
מקום לסחורות, והקומה העליונה זה היה של הבנים, של המשפחה. עכשיו, לפי הסיפורים של חנה על, על האבא, דבר ראשון, המשפחה הייתה מאוד ציונית. ככה שחנה, הדודה שלי, בגיל 13-12, היא כבר הייתה ראש ועד של התלמידים. בקיצור, היא ריכזה את כל הבני נוער לציונות והטיפה, והייתה דמות... הסבא שלך או המשפחה, הם היו דתיים? המשפחה, הם היו דתיים, דתיים, אבל לא דתיים פנאטים כמו מאה שערים ודברים כאלה, אלא... מתונים. שמרו על המסורת. ובשנות ה-33, בין 1933-35, סבא עלה עם כל המשפחה לארץ. והם התיישבו בחבצלת השרון. סבא... מה היה שמו של סבא? מה? אתה זוכר את שמו, אתה יודע את שמו של סבא? צבי. משם בא בן צבי? משם בא בן צבי. המשפחה אורגינלית, השם שלה היה אש. א' שין. כמו שלום אש. והם החליפו, אבא ואח שלו, שבוגר ממנו, החליפו את שם המשפחה לבן צבי. וכשכולם הגיעו לזה, כולם שינו לבן צבי. עכשיו, המשפחה שלנו, בחבצלת השרון, הסבא עם הבנות, שהם כולם, אני הבן הבכור שנולדתי לשתי המשפחות, גם מהצד האמא וגם מהאבא, אז יש לי פעמיים בכורה. איך מחבצלת השרון הגיעו לכפר גלעדי? ההורים פשוט עזרו? לא, האבא והאח שלו, שמעון בן צבי, גם אבא וגם שמעון בתל יוסף. אוקיי. מה? בתל יוסף. כן. אחרי שאבא ושמעון הגיעו לארץ, אז אחרי כמה שנים, 10 או משהו דבר, בא ההורים שלהם עם שאר הילדים לארץ, שהילדים עוד לא מחותנים. אני בתור... זכיתי לחתן את הדודים שלי. הבנתי. להיות בחתונה של הדודים שלי. ובחבצלת השרון על הסבא אני יכול להעיד, שהיינו ילדים, אז נסענו עם ההורים בחופש הגדול לבקר את ההורים. לחבצלת השרון בשביל להגיע לא היה כביש, כמו הכביש שהיום עובר, הכביש המהיר, כביש החוף. היינו מגיעים עד לכפר ביטקין, באוטובוס, מכפר ביטקין הולכים ברגל דרך הפרדסים לחבצלת השרון, כי לא היה כביש בכלל. זה היה דרך אחת, מהצד הצפוני לחבצלת השרון. מהצד הדרומי היינו מגיעים לנתניה, ומנתניה הולכים ברגל לחבצלת השרון. אז גם מפה וגם מפה לא היה כלי תחבורה אלא בזה. אתה זוכר כשהיית ילד בחבצלת השרון איזה שהם, מה שיחקתם, מה עשיתם? כי הייתם שם תקופה של חופש גדול, זה הרבה זמן, לא? לא שיחקנו ולא עשינו, אלא בחבצלת השרון פשוט עבדנו. מה אתה אומר? באתי עם אבא, אז מכיוון שאבא היה נפח, אז הוא גם ידע לעשות אינסטלציה וכל הדברים. אז תמיד כשהוא בא, הוא סידר לסבא פה ברז למקלחת ופה זה ופה זה, ואנחנו פשוט עזרנו לסבא לעבוד. עבדנו, היה קיקיון, מין זרעים כאלה שאוספים ועושים מזה שמן. אז אנחנו
סבא שלי, אני הרצתי אותו בגיל כזה מבוגר, לבוא עם בנים לא נשואים, להיכנס למשק חקלאי, לחלוב שלוש פרות, לחלוב בידיים, לקחת את החלב, לעשות ממנו גבינה, ואת זה לנסוע לנתניה, לנסוע עם קרקרה וחמור, נוסעים לנתניה וחוזרים. בבוקר השכם קמים לתפילה, ואחר כך חולבים, ואחר כך פה ואחר כך שם, וסבתא הייתה חולה. ו... מה היא חלתה? מה? באיזה מחלה? אני לא יודע, אבל היא תמיד במיטה, אני זוכר את זה. סבתא לא... גם לא היה לי כל כך קשר איתה, כי היא דיברה ביידיש, והסבא הוא דיבר איתי יותר מ... בקיצור, אני אהבתי את הסבא. כן. היה לי קשר ממש שהרצתי אותו. דיברתם עברית? דיברנו עברית, והם כיבדו אותנו, אנחנו כיבדנו אותם בצורה בלתי... הוא היה הולך עם כיפה וזה... עם כיפה ועם זקן ו... הוא היה ממש איש דתי, עכשיו, אבל מתון. הבן הצעיר יותר... שלו? של הסבא, כן. הדוד שלי, אברהם, אברהם. הוא עבד במשק, והעבודה שהייתה להם זה אז נטו פרדסים. כן. ואז השקו את הפרדסים, לא בטפטפות ולא בהשקעה מסודרת, אלא היו עושים גומות. וממלאים את המים, והגומה הזאת התמלה, מעבירים את זה, את המים שנוזלים לעבדו קשה מאוד. כן. הוא גר אצל הסבא? כל הילדים, גם הבנות גרו אצל הסבא. אז כולם עזרו במשק? מה? כולם עבדו? זה לא היה משק במושגים שלנו של היום. זה היה שלוש פרות, ואולי קצת ירקות עשו גינת בית, בקיצור... משק של פעם. בדיוק. כן, הבנתי. העבודה הייתה ממש קשה. אוקיי, אז בואו נחזור אליך, אתה נולד. עכשיו, אני נולדתי פה, זה יפה, בתעודת לידה כתוב רק תאריך נוצרי. אבא בכתב ידו רשם י"ג בתמוז. אז אני נולדתי בי"ג בתמוז ב-1928, וזה באותיות העבריות, תרפי משהו, צריכים לדעת להפוך את זה, לא זוכר בדיוק. מה אתה זוכר מהזיכרונות ילדות ראשונים? אם אתה זוכר, אני, מה אתה זוכר? לפי התמונות שאני רואה היום, אז אני רואה שבגיל שלוש או משהו כבר שמו אותי על סוס. וצילמו אותי איך שאני יושב על הסוס. יש לזה גם מופיע בספר התמונה הזאת. איפה? איפה זה התמונה מצולמת? מה? איפה התמונה המצולמת? בתל יוסף. בתל יוסף. בתל יוסף. היה לנו אחד שהוא היה לו המצלמה ועשה את התמונות וצילם. זה 1931. בערך, ב-1931. אחר כך יש לי עוד תמונה, היא נמצאת אצלי פה, שאמא סדרה איזה מין מגש גדול כזה של ענבים, שמו את זה עליי ו... הילד יושב עם מרגש ענבים. כן. עכשיו, ואתה הילד הבכור, יש לך עוד אחים ואחיות. יש לי עוד אחים ואחיות. אחריי נולד אחי אסף, וזה גם הסיפור של אחי אסף, זה סיפור, אני לא יודע איך לקרוא לזה, על כל פנים, למה אסף? בשנת 31, משפחת סמכוני, עברה מנהלל לתל יוסף, והבן הבכור שלה אסף סמכוני. ואמא שאלה אותי, יאיר, נולד לך אח, איך נקרא לו? אמרתי לו אסף. שאלה אותי, למה אסף?
אמרתי לה, את ראית איזה ילד בא, איזה ילד גדול, יפה, בכיתה א', הגיע לתל יוסף? אז היא נקרא לו אסף. אז אתה בעצם אחראי לשם של האח שלך? אני אחראי לשם של אסף אחי. אבל אסף אחי, היה לנו אסון. ובפילוג של אחדות העבודה ומפאי וחצי מתל יוסף עברו לבית השיטה. ובין העוברים היה גם אסף אחי. ואסף אחי עבד, דבר ראשון, הוא עצמו, זה סיפור מרתק. הוא היה ילד, אפשר להגיד, מחונן, יוצא דופן מבחינה אינטלקטואלית. הוא היה תלמיד מצטיין, לא כמוני, בבית ספר. וקצין בשייטת של אז, של שנות ה-50, אז היה סודי לגמרי, ידענו שהוא בים, אבל לא ידענו מה ומי, שום כלום. הוא חזר אחרי הצבא למשק, ואז היה ב-53, מין דבר כזה היה פילוג. והוא עבד בלול, ובשביל לעבוד בלול, אז הוא בנה בתאי הטלה. בשביל תאי הטלה הוא היה צריך לסדר דרגשים כאלה לעופות שיכנסו לתאי הטלה. בקיצור, הוא היה צריך צירים, אבל צירים לא היו. אז הוא הלך לסנדלריה ומצא, חיפש חתיכות אור מהנעליים שהיו עושים. ומזה, עם מספרים, הם סדרים את הדלת, נפתח הדלת, הוא ירים פח וצפה נקיש אותו. יומיים הוא הקחיל, לא היה אז עד הסיום, הילד הלך. בן כמה הוא היה? הוא היה בן, הוא נולד ב-31, בן 22. וואו, זה עשר. היה משהו לא נוראי. זה היה כל כך נוראי, שאנחנו ישבנו בבית חולים את כל ה-40, את כל שתי היממות האלה, ובסוף האחות בבית חולים, הייתה גם אחראית על המחלקה בת אל יוסף, וכל כמה זמן היא הייתה יוצאת ומדווחת לנו על מצבו, ומצבו התדרדר. לא הצליחו להציל? לא הצליחו. היום זה לא כזה, היום. אפשר היום להציל. כן. ולאחר הפטירה האמא אומרת, בוא תראה. אמרתי, אמא. אני רוצה לזכור אותו כמו שהוא היה. אני לא נכנס. ושנים זה לא נתן מנוחה. ב-56 אני מדלג. אסף שמחוני היה אלוף פיקוד דרום. כן. ואסף שמחוני, אני בן תל יוסף והוא כמעט בן תל יוסף. נגמר המסדר בשארם א-שייח, אני הייתי בחטיבה 9, הרס"ר של גדוד. גמר את המסדר, ירד מהקומנדקר, ניגש אליי אישית ואומר לי, יאיר, אני הערב אהיה בבית. מה למסור להורים? אמרתי לו, תמסור להורים מה שאתה רואה, בריא, שלם, הכל מסודר. ב-12 בלילה אני שומע ברדיו שאסף הלך. אז יש לי פעמיים אסף ופעמיים. וואו.
האימא שלו גרה... של אסף שמחוני. והאבא, אחרי איזושהי תקופה בתל יוסף, הם עברו לגבע. הם עברו לגבע, ואני סוטה קצת מהזה. בסדר, נחזור. מה? זה בסדר, נחזור חזרה. ולקראת, היא הייתה אשת זה, ובמפלגה, וברפי פעילה, וכולו וכולו. הוא היה בעל מקצוע שחרט וזה, והוא עבד במקצוע דומה של אבא שלי. וערב אחד אמרתי, אני ניגש לבקר אותם. זאת אומרת, היינו בידידות רבה, והם גם ידעו בדיוק למה אסף אחי נקרא אסף. ודיברנו ערב שלם על, גם על אסף שלהם וגם על אסף שלי. זהו. תגיד, אז אחר כך נולדו עוד ילדים, עוד אחים ואחיות. אחר כך נולדה אחותי הגדולה, אסתר, ואחותי הקטנה נולדה 16 שנים אחריי. אז בהקדשה על הספר שנתתי לאחותי הקטנה, כתבתי לה שהמתנה הכי יפה שקיבלתי מההורים שלי זה את האחות הקטנה. האחות הגדולה שלי התחתנה עם אחותי הגדולה הקטנה ממני בחמש שנים. היא מופיעה פה בתמונה. אחרי זה נצלם, אוקיי. כן. אז מה הייתה? היא התחתנה, אמרת? היא התחתנה עם בן כפר ביטקין, ועברה לניר בנים. שם יש להם משק. עדיין שם? עדיין שם, יש להם משק. משק ים נהדר, גדול, עם הרבה מטעים, ובקיצור, גיסי היה... אחד המושבניקים הטובים, לא בקנה מידה של מושב, אלא אני חושב שבקנה מידה ארצי. מה אתה אומר? הוא היה מגדל אפרסקים, שזיפים, והיה לו בחלץ עוד איזה אדמה שהוא איבד איזה 600 דונם. בקיצור, אבל לפני שלוש שנים, אני חושב, הוא חלה בזה. מה זה זה? בסרטן. של הריאות. ובבטן, והלך. אבל קרה להם אסון למשפחה, שהבן ארז נפל בשלום הגליל. ואתה יודע, וכל שנה אסתר אחותי, ליום השנה, כל המשפחה באה להשתתף בצער המשפחה, לימי זיכרון, היא עוסקת גם בעמותה של ה... נופלים שכל שנה משחזרים אותם מחדש, עושים את זה בדרום, במחנה הצבאי שנקרא מחנה צור, של ממקפים מכל החילות. כן. אז אחותך הצעירה, היא חיה? היא בנרבנים, אחותי הצעירה. הצעירה. Okay. שב-16 שנים okay. קוראים לו יערה. איפה היא? היא בתל יוסף. היא בתל יוסף? היא בתל יוסף. ממשיכה את הגחלת. ממשיכה, ויש להם עם פעם את הזדמן לעשות סיבוב שם משהו... אוקיי. אז בואו נחזור חזרה לילדות.
סיפרת... הגעתי עד שהאחי נולד. בדיוק. אז מה עוד זכור לך מהתקופה הזאת בתל יוסף? עכשיו, בתל יוסף עצמה, אנחנו בתור ילדים, ברור שהיה לנו גן ילדים, אני לא זוכר מי הייתה הגננת שלי, אני יודע את הגננת של אסף אחי, אני כן זוכר. אבל שלי, אני לא יודע משום מה, התקופה הזאת, אבל בתור ילדים, את הילדות, נכנסתי לבית ספר, נעבור אולי לתקופה של 36-39. אוקיי, המאורעות. 36-39 היינו ילדים בני, כמה זה? 8. כן. והלינה הייתה בלינה משותפת בקיבוץ, לא לינה פרטית. ככה שכל הילדים גרו, יש בתל יוסף שני בתי ילדים, זה בתים גדולים עם שתי קומות. הילדים גרו בחדרים 6 בחדר או 4 בחדר או 8 בחדר, לפי גודל החדרים. כל בוקר היינו קמים, מסדרים את המיטות, כל בתורנות, כל ילד היה רוחץ את הרצפה. מקלחות, היה לנו לא מקלחת בנים, אלא מקלחת בנות, אלא פעם הבנים התרחצו, פעם הבנות התרחצו, לא, כבר לא זוכר בדיוק איך, אבל זהו זה. עכשיו במאורעות, בתל יוסף היה לנו הערבים, לא הערבים שגרו על הגבעה, כי על גבעת קומי, יש תל יוסף ואין חרוד. לתל יוסף יש פעמיים, אין חרוד איחוד, אין חרוד מאוחד. תל יוסף יש פעם אחת, אבל הגבעה מעליה, למעלה בראש, היה כפר קומי. עכשיו, עם הכפר הזה אנחנו היינו ביחסים של הדדיות. הם היו לא באים אלינו לזה, אבל באים עם ההדרים שלהם. עד הגדר לא היה שום בעיות. אנחנו כן, כילדים, היינו עולים על הגבעה ומבקרים בכפר אצלם. ממש אתה זוכר ביקור אצל... לא רק זוכר, אלא שהשייח חיתן את הבן שלו, השייח חיתן את הבן, הוא הזמין גם את תל יוסף וגם את עין חרוד, ועל גבעת קומי, בצד הצפוני שלה, זה מין ירידה מתונה, שם היה הגורן של הכפר, ובשטח הזה הוא עירח את כל הזה, בלי כיסאות, בלי שולחנות, בלי שום דבר, פשוט ישבו על הארץ עם קערות גדולות מנחושת, על הקערות מלא עם אורז, על האורז חתיכות בשר כבש, אירוח בלי מזלגות, אוכלים בידיים. ולא רק אכלנו, אלא גם עשו פנטזיה של הסוסים והחבורים. היה... זה היה באיזה שנה? בערך, אם אתה זוכר. זה כבר היה בתוך המאורעות או לפני? לא, זה היה... אני כבר לא זוכר. כבר לא זוכר, אבל זה שהיינו ילדים, זה בטוח, אולי בני 10 או משהו, אז ב-38 או מין... אוקיי, אז בתוך המאורעות. מה? בתוך, אני כבר לא זוכר. אתה לא זוכר. לא זוכר. אוקיי. לא, אני שואל את זה. לא, אני רק אספר לך שזה גם, אולי בספר כתבתי על זה. אנחנו לבית ספר, הלכנו מתל יוסף לעין חרוד עצמה. בעין חרוד היו לנו צריפים, בצריפים למדנו, לא היו במבנים. זה היה הבית ספר המשותף שבאנו מתל יוסף לעין חרוד. בבית ספר הצריפים היו בתוך חצר המשק. והיינו עוברים. עכשיו הערבים מקומי, היה להם שני מקורות מים. אחד, היה להם בארות מים על הגבעה, אבל כשקמה התיישבות, תל חרוד, תל יוסף ותנובה,
שקיבלו את החלב, העבירו את המים מהמעיין לתנובה דרך תעלת בטון. אז הערבים היו יורדים לתעלת הבטון, ברוחב כזה בערך, וממלאים את הפחים שלהם עם החמורים וסופרים את זה למעלה. יום אחד אני הולך עם בן משק לבית ספר בבוקר, והרבייה ישבה על החמור קצת מאחור, והפחים מהצד, והבן שהלך איתי קצת מופרע, החבר, אפשר להגיד, החבר שלי, אפשר להגיד שהוא קצת מופרע, אני לא אגיד לך את שמו, ונתן בעיטה לחמור, והרבייה נפלה מהחמור. מה היא עשתה הרבייה? הלכה למשה קרמי בן חרוד, המורה משה קרמי. שמעתי את השם. מה? שמעתי כבר. היה המורה שמדבר ערבית על בוריה, הוא יליד פתח תקווה, לא במקרה אשתי, הוא הדוד שלה. באמת? מה? האחות שלו הייתה בכפר יחזקאל, נעמי, אבל אז לא ידעתי שאני עוד אהיה קרוב משפחה. הלך למשה, הערבייה הלכה למשה קרמי, סיפרה לו את הסיפור, אני הייתי עד. הוא אמר לה, תחכי. הגיעה הפסקה הגדולה, כל הילדים יצאו, בהפסקות הגדולות היו נותנים שתייה או מין דבר כזה, וביקש משה שכל הילדים יעמדו במקומם, הוא הלך עם הערבייה, היא הצביעה על הילד, הילד הזה באמת היא הצביעה נכון עליו, חטף את מה שהוא חטף מהמורה על המקום בנוכחות הערבייה, בנוכחות כל הילדים, וזה נגמר הסיפור. אני רק סיפרתי את זה ולהראות לך איזה אמון ואיזה הערכה הדדית הייתה בין הערבים ובין המורה. ישר, משפט, כן ערבייה, לא ערבייה, עשית מעשה נבזי, מגיע לך. נגמר הסיפור. זהו, ובבית ספר, אחרי, למדנו בן חרוד שנה אחת, אני חושב. באיזה כיתה? בכיתה ו' הלכנו ל... רגע, מי א' עד ו'? א' תל יוסף, ב' תל יוסף, ג' תל יוסף, ד' תל יוסף. אני חושב שה' או ו' הלכנו כבר לנחרות. בכיתה ז' אולי, כבר בנו את המבנים הראשונים מבטון. בין תל יוסף ואין חרוד, זה נקרא בית ספר המשותף של תל יוסף ואין חרוד. לקראת תחילת הלימודים זה בספטמבר, בנובמבר כבר יורד גשם, אוקטובר, נובמבר, לא היו מדרכות, לא שום דבר, ואנחנו באדמה בוצית שיורד גשם, והיו צריכים מהר לסדר מדרכות, אז כל ילד שהלך לבית ספר, לא היו לנו תיקים כאלה, אלא תיקים מהצד שתפרנו עם בד יוטה, עם הספרים הזה, כל ילד הביא כמה אבנים שהוא יכול היה לסחוב לבית ספר, והחצרן לקח מכל ילד את האבנים, ועד הגשמים היו לנו מדרכות של זה. את הסיפור הזה סיפרתי שהנכד הקטן שלי מהבת הקטנה שלנו הגיעה לבית ספר, ביקשו ממני שאני אבוא לספר איך אנחנו הלכנו לבית ספר, מה אנחנו עשינו. אז סיפרתי להם את הסיפור של האבנים, איך בנינו את המדרכה, והנכד לומד באותו בית ספר שאנחנו לומדנו. אתה אהבת את הלימודים בבית הספר? אהבתי אצל מורה מיוחד, מיוחד את הלימודים בבית ספר. והמורה הזה זה היה שפרוני. שפרוני? שפרוני, חיים שפרוני. הוא היה גם מנהל הבית ספר.
אני חושב שזה היה בכיתה ו' או ז'. מה המיוחד שבו? אני כתלמיד, כילד, היה קשה לי נורא ללמוד בעל פה. ובזמנים ההם כל ילד צריך היה לדעת את הפרק בתנ"ך, עצבי ישראל על בבותיך חלל, איך תפלו גיבורים. עכשיו אני מדקלם את זה היום, מפני שאז אבא הוא היה די מסכן. הוא היה צריך לשבת איתי ערבים שלמים וללמד אותי בעוד פעם, בעוד פעם, בעוד פעם, והילד לא תופס. הגיע מבחן לבית ספר, ושפרוני ידע מה המגבלות שלי, אני אולי לא ידעתי, אבל הוא כבר ידע. הוא אומר, יאיר, עזוב, אתה תבוא אליי בהפסקה גדולה לחדר מורים, ונעשה את המבחן בתנ"ך. אמרתי לו, יופי. נכנסתי, ישבתי מולו, ואז אני מתחיל, ואיפה שהייתה חסרה מילה, לא נורא, הוא שם אותה במקום הנכון. אז זה סיפור אחד. סיפור שני, הוא היה מורה למתמטיקה, וגם נדמה לי כתב ספר או משהו דומה לזה. איך מלמדים ילדים קטנים את החשבון. מילא חשבון, את החשבון של ועוד, את החשבון של חיסור, אבל איך מלמדים את הילדים... כפל. לא, חילוק. חילוק. כפל מילא, יש לי תפוח אחד, אבל יש לי שלושה כפול שלוש, אז יש לי אחד, שניים, שלוש, אבל איך עושים את החילוק? אז הוא הביא טבלת שוקולד גדולה וחתך אותה לשניים, ואחר כך חתך אותם לארבע, ואחר כך לשמונה. בקיצור, עד שיצא כל הטבלה עם 32 קוביות, כל ילד קיבל קובייה, זה היה שיעור פנטסטי איך מלמדים חינוך. ועד היום הזה, זה השיטה, שילד מתקשה במשהו, אתה מביא את זה, הוא תופס את זה, יוצא מן הכלל. אפשר עכשיו להבין מדוע כל כך נהנית ואהבת ללמוד אצלו. עכשיו כן. עכשיו גם שוקולד לא היה בתקופה שלנו, זה היה מצרך שאיננו. זה רק עם דודים, באו אליך מפה, אז הגיעו זה. עכשיו בתנוסף עצמה אני רוצה רק לספר איך בכלל... גרו, ההורים גרו בחדר. בחדר הזה היה רק חדר. היה מיטה וארון. עכשיו, ארון של פעם היה ארון עם שתי דלתות, ושם היה צד אחד, אני זוכר את אמא, איך שאתה מצא, הסדינים, מקופלים, טק-טק, צד שני קצת בגדים, וזהו, אין יותר כלום. אין אסלה, אין ברז, אין כלום. לאבא עוד בארון, מכיוון שהצד הביטחוני לא היה מאורעות, ופה יום אחד אני פותח את הארון, אני רואה את המקלע לואיסגן בתוך הארון. עכשיו, כל נשק שהחזיקו, היה צריך לדעת איך להחזיק אותו. יש לך אנגלים שרק לא יתפסו ולא יראו נשק בלתי לגלי. סיפור. לא היה לכם סליק שבו היו מסמכים? היו גם סליקים והיה הכל. אבא, מכיוון שהוא היה בנפחייה ומסגר, אז הוא בנה את המיכלים בשביל ה... בשביל הרובים להכניס סתם בסליקים. יום אחד הוא בנה מיכל גדול בשביל לבדוק. אם הוא לא מזיל מים או מה, אז הוא שפך טיפה נפט בפנים, ועבר על כל הריתוחים לראות אם יש נזילה, אין נזילה. התברר שבמקום אחד היה... נזילה קטנה, טיפה שיצא. לקח את האלקטרודה ונתן נגיעה.
כל המיכל היה אטום, התפוצץ, אבא נשאר בחיים. וואו. ממש. הבנתי. אבל בכל זאת הוא הרשה לעצמו לשמור לא שהרשה לעצמו, יום אחד, אני כבר לא יודע אם זה 36 או 37, על כל פנים, ערבים לא מקומי, אלא ערבים ממקום אחר, מבית שאן או משהו דומה, מכפרים לא אוהדים, באו עם נשק, עלו על הגבעה, מהגבעה ירו איזה... מהגבעה ירו לתוך המשק, זה דבר אחד. פעם שנייה, או פעם ראשונה, הם באו מצד מזרח, הגדר של המשק, נכנסו דרך הגדר, לא היה שום בעיה. הגיעו למקלחת שבצד של הנשים התרחצה אישה, מהצד השני הגבר, זה היה בשעה כבר מאוחרת. בלילה? בלילה. והיא הצליחה לצאת דרך חור קטן ולהסתלק, הוא גם הצליח, בקיצור, הם נשארו בחיים. אבל הם הגיעו ויראו, עכשיו, אחד האנשים הבולטים ביותר מבחינה ביטחונית בתל יוסף, קראו לו דודיק, השם שלו דוד יזהר, הוא היה אחר כך הסמג"ד שלנו, בגדוד 13 של גולני, הוא שתכנן, אני עובר כן. לדודי, הוא שתכנן את הכיבוש בצ'אן על ידי גדוד 13, שהמגד היה אברהם יופה, אבל דודי דאג שיהיו התותחים שלנו, במרכאות, על התל הקטן שמצפון לבצ'אן, שמו צינורות של השקיה של 3 צול, הסבו אותם בצורה טובה והביאו לכיבוש בצ'אן את הדוידקה, אבל הם ראו כבר את התותחים יומיים קודם מוסבים ושמעו את הבום. הסיפור, כיבוש בצ'אן זה סיפור בפני עצמו. זה אחר כך. זה יותר מאוחר. זה יותר מאוחר. אוקיי. אבל נשאר עדיין בילדות, אתה זוכר חברים, איך? בטח שאני זוכר. יהיה לך חבר טוב או חברים טובים או עכשיו קצת אני, חיי תרבות? אני בתור ילד, המשחקים שלנו. בבית לא היה לנו משחקים, היה לנו בחדר של ההורים, היה לנו שח. בזה שיחקנו או בשח או בדמקה. עם הילדים, ככה, הבתים בתל יוסף היו כאלה. מרפסת ושני חדרים. שני חדרים עם מרפסת, שני חדרים עם מרפסת ועוד שני חדרים עם מרפסת. זאת אומרת, 6 משפחות בבית אחד, שכל חדר משפחה, גודל החדרים בערך 4 על 5 מטר, ותו לא, זה מה שהיה. איך הם עשו פיפי בלילה, איך הם עשו דברים אחרים? השירותים היו בחוץ. לא היה בכלל שירותים, השירותים היו במקום מרוכז לכל תל יוסף. היו 2 מקלחות עם 2 מקומות לשירותים. עכשיו, שירותים למבוגרים לא היה בכלל אסלות לשבת. רק מין כאלה... בורות כאלה. עכשיו, לנו כילדים, גרנו במוסדות הילדים. אני, האמת, לא זוכר את הילדות שלי, לא את הגן או את הגננת, לא שום דבר. אבל אני כן זוכר שההורים הלכו להשכיב את האחים שלי הקטנים, אז הלכתי עם ההורים להשכיב את ה... ואז, זה אני כן זוכר, יש לנו תמונה מילדות, תמונות באלבום, שכל הילדים יושבים בשורה על סירים. בבוקר קמים, יושבים על סירים. ערב אחד, אמא הלכה עם האחים הקטנים לבית אחד, 3 קומות, ואבא הלך איתי לבית השני. ואיך שאבא משכיב אותי, אנחנו עוד לא התלבטנו לו שום דבר,
אנחנו זה, יורים על המשק. אז אבא לקח אותי ביד, בכפיפה רצנו מבית אחד לבית שני, להיות יחד עם האמא ועם הילדים, שלא יהיה פאניקה. עכשיו אני שואל את עצמי, בתור אבא מבוגר, האם אבא עשה הגיוני, לא הגיוני, בזמן עיריות, לקחת ילד, לרוץ מפה לשם, אבל זה מה שהוא הרגיש שהוא צריך לעשות, הוא עשה את זה. ועובדה שאתם בסדר. ועובדה שאנחנו מספרים את הסיפורים. בדיוק. אוקיי. בקשר לחיי תרבות. עכשיו, ככה. חיי תרבות, בבית ספר, כל ערב שבת היו מדליקים נרות, היו שרים את שירי השבת, כל חג אותו דבר, חנוכה זה היה כל יום מדליקים את החנוכיה, היו חיי תרבות מעולים. משחקים, אנחנו יצרנו את המשחקים לבד. בחוץ. בחוץ. שיחקנו מחניים, שיחקנו הוקי, שיחקנו דודס. מה זה דודס? זה עם מקל אחד. כן, כן. ועשינו ספורט הרבה. עכשיו אותי, מכיוון שהייתי ילד ספורטאי, אז שלחו אותי ללמוד מעמל בקורס של הפועל במקווה ישראל. בגיל 16 או 17 עברתי את הקורס הזה, והייתי מעמל, מעמל. במורה בבית ספר הייתה לנו מעמלת, שזה היה מקצוע שלנו, היא למדה את זה ועשתה את זה כל השנים. אבל בזמן, לדוגמה, בתל יוסף, אחד המשקים הספורטיביים היו משק תל יוסף ומשק עין חרוד. עד לידי כך היינו מצטיינים שקבוצת הכדורסל שלנו, של תל יוסף ועין חרוד, בימים ההם הייתה כמו מכבי תל אביב, שלקחו את הגביע הארצי בכדורסל. עכשיו היה מאמן מיוחד לכדורסל שהיה מגיע מתל אביב, היה מגיע לתל יוסף עין חרוד, מאמן אותנו, קראו לו פרוסק, למאמן. עכשיו, מרכז הפועל בתל יוסף, קראו לו שמואל מרגון, שהוא היה גם חבר בהנהלה של הפועל הארצי, והוא דאג, נניח, היה קורס, אז שלח אותי לקורס. בקורס הזה במקווה, עוד בת אחת בתל יוסף, יחד איתי נסע. עכשיו, אנחנו היינו מגיעים ל... תל אביב, עם האוטובוס עוברים את יפו ברגל ועד מקווה, זה 2 קילומטר בערך בתל אביב למקווה, היינו הולכים ברגל. והבת כיתתי שלמדה איתי בקורס הזה, הייתה ילדה יפהפייה, גבוהה, בלונדינית, היינו עוברים ביפו, הערבים הוציאו את העיניים. וניסו להתחיל איתה או משהו? מה? ניסו להתחיל איתה? הם לא יכלו להתחיל, כי אני הלכתי איתה. אתה היית בריון? מה בריון? תסתכל פה לתמונה, תסתכל מה זה. אז שיחקת כדורסל או מה, איזה תחומים היית? הייתי בכדורסל והייתי באתלטיקה קלה. היית גבוה? מה? היית גבוה יותר? הייתי גבוה 1.80 מטר, היום אני 1.70 מטר. כפי נראה שבגיל הזה החוליות קצת הגובה יורד. כן, זה קורה הרבה. ובגיל, ובאתלטיקה קלה הציינתי. מה, בריצה? באתלטיקה קלה, בזריקת דיסקוס, בכדור ברזל. בזריקת דיסקוס הייתי שיא ארצי לנוער, שהמרחק שלו היה 40 מטר ו-70 סנטימטר.
והדיסקוס, קיבלתי אותו אחרי שקבעתי את השיא הזה, זה היה ב-1946, קיבלתי את הדיסקוס במתנה מהפועל. הוא נמצא אצלי בבית. יפה. בוא נחזור רגע חזרה, כדי לא לקפוץ יותר מדי. אז אמרנו שבכיתה ז'-ח' היית כבר בעין חרוד? בבית ספר המשותף. בבית ספר המשותף. משותף, שהמורה הטוב היה חיים שפרוני. אוקיי. ומה אחרי זה? ט'? והיו עוד מורים, לא, גמרו, כן. גמרו י' ב'. רגע, ט', י', כל הזמן הזה עד י' ב' היית בעין חרוד? בבית ספר המשותף. במשותף, סליחה. של תל יוסף בעין חרוד. אוקיי. ואני בכיתה ה' נשארתי, או השאירו אותי כיתה. היה פעם נהוג עכשיו, הדבר הזה. אני רק מספר לך את זה בשביל להראות לך את מי השאירו כיתה. השאירו מהכיתה שלנו 7 ילדים. בין הילדים שהשאירו כיתה, לאחר זה הוא גמר את הלימודים, למדות, והוא הגיע בתואר שלו לפרופסור. אז אני לא יודע למה השאירו אותי כיתה, אבל אני יודע שכתבתי לא הכי מסודר, וכתבתי קצת בשגיאות, ולפעמים פחות קצת באותיות, אז היום יודעים להבחן את זה שהוא כן. קצת דיסלקטי. נכון. נו, אז מה קורה? נכון. זה, אבל... זה היה אלבון עבור הילדים ש... אני לא יודע אם זה אלבון. ההורים לא היו שותפים להחלטות האלה. היה ועדת חינוך, והיה מורים, והיה פה והיה שם. אני לא זוכר שקראו לי פעם שאני אביא את ההורים לבית ספר, שאני מתנהג... כך או כך, לא בסדר, או מה. לא. עשו, זה לא היווה אצלי איזושהי טראומה מיוחדת. Okay. מה שכן חשוב לציין את זה, שבכיתות הגבוהות, בערך ביוד היינו 38, מלחמת העולם השנייה הייתה, ידענו על המלחמה, בתל יוסף היה רדיו אחד גדול, שאיש מיוחד היה פותח את הארגז ומפעיל וכל ערב או כל זה, מרבית האנשים הלכו לשמוע רדיו, מפני שידעו שהגרמנים מתקדמים מפה, ובפה, והם מגיעים ללמן. המלחמה באפריקה, צפון אפריקה, לגמרי לא מבשרת טובות, והם עם כוח גדול, עם רומל, מתקרבים. בקיצור, הייתה אווירה מתוחה. היה אי שקט בהרגשה הכללית. נאמר ככה. אבל אנחנו כילדים בני 16 השביעו אותנו להגנה. היית בן 16? כן, היינו בני 16 שהשביעו אותנו להגנה. את ההשבעה עשו לנו במעיין חרוד. והמדריכים שלנו בהגנה היו מדריכים מכל האזור. המדריך המיוחד, שגם כתבתי עליו בספר, זה היה בן כפר יחזקאל, שקראו לו יוסקה לברסקי, והוא היה יפה תואר, עם עיניים כחולות, כל הבנות מהקיבוץ השתגעו. אתה זוכר את הפעם הראשונה, את זה שהשביעו אתכם? נו, ודאי שאני זוכר. השביעו אותנו במעיין, לא רק זה, גם עשו לנו כושר גופני ולימדו אותנו בחבלים, איך לעשות סולם חבלים ואיך להקים מחנה. היה לנו קורס מיוחד בהגנה. כן. היו עוד אירועים, לפני שאנחנו עוברים הלאה, היו עוד איזה אירועים זכורים לך מהתקופה אירועים של המאורעות? לפני המאורעות. בתל יוסף שאלת על התרבות. כן.
התרבות היה מפותחת מאוד. בתל יוסף היה לנו ככה, למדו פסנתר, למדו כלי נשיפה, וכל יום שישי שרים, כל החגים שרים, פסח, סדר, כל הקיבוץ ביחד, יושבים, ארוחות שולחנות, קצירת העומר של הילדים, טקס מלא, היו שלושה אירועים, אולי שלושה, אולי ארבעה, תכף נלך. יום העלייה לקרקע זה חג שכל המשק חג, י"ב בכסלב. פסח זה פסח, ראש השנה זה ראש השנה, ומה עוד היה לנו? שבועות? ואחד, לא, ושבועות, והאחד במאי. עכשיו, באחד במאי זה היה לא רק של הקיבוץ, אלא של כל העמק. כל העמק היה מתאסף בעלייה לכפר יחזקאל. הייתה הולכת ההלוכה שלמה מזה וזה, כולם עם בגדים כחולים, והתזמורת של, ותזמורת כלי נשיפה בתל יוסף, הייתה התזמורת היחידה בארץ של ההתיישבות של הקיבוצים, של המושבים, שנגנה. הזמינו את התזמורת גם לנגן במצעדים של במקומות אחרים, כמו בנצרת, או בתזמורת שלנו. יש לנו ספר, הוצאנו לפני כמה שנים, ספר של התזמורת, שחברים מספרים על התזמורת שלנו עם המנצח. המנצח לימד תלמידים שלמדו כלי נשיפה, למעלה מ-200 תלמידים, רשימה שלמדו. עכשיו, הילדים שלמדו, אני למשל, בחנו אותי, הבורא לפסנתר בחן אותי את השמיעה, אז היא סיבב אותנו עם הגב אל, אל הקלידים, ולחץ פה על פא, על מי, על רא, ואם זייפתי אז אין לך שמיעה. פגש אותי מנצח התזמורת ושואל אותי, יאיר, נו, מה אתה עושה? על מה אתה רוצה לנגן? תשמע יאיר, יש לך שפתיים, אתה מתאים לחצוצרה כזאת וכזאת. נתן לי צוק טרומבון, נתן לי טרומבון, תנקה אותה, תבריק אותה, אני אלמד אותך. והוא גר במקרה בבית שגם ההורים שלי גרו, ולימד אותי איך עושים את זה. בבית אתה תתאמן ופה, ובא לחזרות, למדנו את התווים וניגענו. יצירה אחת של התזמורת הייתה יצירה אחת שאני חוויתי אותה כאילו היא שייכת למשפחה שלנו. והיצירה נקראת הנפח. אבל שמתרים פם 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 פם. ואז אני אומר לעצמי, אבא שלי הוא הנפח. אני מוכרח את הסולו, מה שעכשיו עשיתי, של הטרומבון ושל הבאס וזה, לעשות את זה כמו שצריך. אז מימיני היה אחד, משמאלי ושלושתנו ביחד עשינו את הסולו של ה... היה משהו. מהתקופה הזאת של 36-39, היו עוד אירועים שאתם זוכרים לך? של התקפות או של הגנה או... היה לנו הסמל משה רוזנפלד, שהיה מפקד תחנת שטה, משטרת שטה, יום אחד גנבו שקוליות בפרדס של חרוד לרגלי, בפרדס של תל יוסף לרגלי הגלבוע. והערבים היו מתוחכמים, זרקו אשכולית פה, זרקו אשכולית שם, הם ירדו מהגלבוע, והוא לקח את השוטרים מהתחנה, עלה על הגלבוע
ובמקום מסוים... מערב. מערב, הרגו אותו. היום שאתה הולך על הגלבוע, אתה מגיע לפני גבעת האירוסים, כתוב בצד שמאל, נחל הסמל. נחל הסמל, זה על שם משה רוזנפלד. היו צריכים להוסיף שם עוד מילה אחת, הסמל משה רוזנפלד. עכשיו, לא רק שרצחו אותו, אלא הבן שלו, הבכור, היה איתי בכיתה. והם גרו במשפחה הזאת בתל יוסף. ועוד אח שלו גר גם ב... הם היו שני בנים, אימא וזה. האימא, האלמנה, נשארה אחר כך בתל יוסף, ובאופן טבעי ובאופן זה נהפכה להיות חברת תל יוסף. היה להם צריף פרטי שלהם, אולי תל יוסף בנו, אני לא יודע, לא, זה לא... אבל אחרי שהאבא נהרג, הוא היה מפקד התחנה, אז המשפחה נשארה בתל יוסף. האם במה שאתה כילד או כנער, אתה זוכר פחד או איזה סוג של רגשות? לא, או... לא היה לנו שום פחד, כי בתל יוסף עצמה גם היה נשק וגם ידענו המטפלות, בזמן העיריות השכיבו אותנו מתחת המיטות ובבתים, הבתים זה בתי בטון, לא בלוקים. Okay. אז ככה שחוץ מזה, מחלקה של וינגייט הייתה בתוך תל יוסף. במקום מסוים הם גידרו את עצמם, אנחנו בתור ילדים אהבנו לבוא לחיילים, להתנו לנו לגעת ברובה ו... בקיצור... אתה ראית את וינגייט? מה? בעצמך? ש... אני לא ראיתי לא אותו, ראית. אבל זרובבל מספר שהוא ממש לחץ לו את היד. כן, הבנתי. זה שהוא לא סיפר לך את זה, זה חבל, מפני שאם לא היה... אני בטוח שמה שהוא אמר כזה, שזה נכון, מפני שזה היה באולם של 500 איש. אז ש... היו עוד עדים. מה? היו עוד עדים. לא, שהמרצה... זה שכתב על וינגייט, את הספר, וכן, לא הזכיר את זה, אז הוא אמר, מה אתה תספר למעשיות? אני לחצתי לו את היד. לא התבייש. לא היה לנו פחד מהזה, לא יודע. אוקיי. אז מהתקופה שהיית בתיכון, אתה זוכר? עוד. בתור ילד, ב-36, לימדו את האימהות שלנו, לראות באקדחים. אז בזמן שעשו את המטווח ואת ה... באקדח, עשו את זה בתוך מקלט, תחת האדמה, ובזמן שעשו את זה, אמא אמרה לי, יאיר, אתה רוצה לבוא איתי? אז אמרתי לה, בטח, ונתנו לי לראות בתור ילד כדור אחד עם האקדח. אז לימדו גם את האימהות להשתמש בנשק. לעת צורך. מה? כן. והיה לנו צריף מיוחד או מקום מיוחד בין הלולים במשק, ששם לימדו את אנשי המשק, כל אחד שידע להשתמש בנשק. עכשיו, מלבד זה, בתל יוסף היו שתי מחלקות של פלמ"ח. מחלקה אחת גרה בצד הצפוני שלה, לרגלי הגבעה, ומחלקה שנייה בעלייה של הרפת. זה היה מקום שהם יכולים להשתכן שם, 30-40 חיילים. אחד הממים, או ממים אחד שהיה בעלייה של הזה, היה יצחק רבין. אה, באמת? כן. עכשיו, אנחנו מיודדים מאוד עם משפחת רבין. אני לא, אבל המשפחה של אשתי מיודדת מאוד עם משפחת רבין. כרוזה ונומי היו חברות.
רוזה זה האימא של יצחק רבין, ונעמי היו חברות טובות. אשתי, תספר לך אולי בפרטים יותר. עכשיו, יצחק רבין בתור ילד היה בא לכפר והוא נמצא פה בתמונה עם הסוס. רגע, מה זה לכפר? לתל יוסף? לא, לכפר פה, בכפר יחזקאל. למשפחת של נעמי. הוא בתור ילד, הוא פה מופיע בתמונה, יושב על הסוס. על על הפרד. אבל אתה לא זוכר אותו מאז. מה? אני זוכר אותך רק מהפלמ"ח. מהפלמ"ח. שהוא היה בתל יוסף. כן, הבנתי. אוקיי. עכשיו, בתקופה שאתה היית בתיכון, אז אתה זוכר את מורים מיוחדים? מורה מיוחד היה שפרוני. זה מה שסיפרת. הוא היה מנהל בית ספר, הוא היה מורה מיוחד. עם מורים אחרים, אתה יודע מה, יותר טוב לא להזכיר שמות, מה שתיכנס להיסטוריה עם מורה זה, אתה לא יודע אם הצאצאים שלהם לא יראו פעם את ה... לטובה אפשר להגיד, לטובה אפשר להגיד. תראה, אני רק יכול להגיד לך, בלי שם ובלי שום דבר, מורה אחד היה ממש סדיסט. היה שואל תלמיד איזושהי שאלה, לפני שהוא לקח אוויר לחשוב את התשובה, עד עכשיו היית אפס. הרג אותו לפני שהוא לקח נשימה. כן. אז... טוב, תמיד יש כאלה ויש כאלה, נכון? אוקיי, עכשיו, האם לקחתם... בגלל שהייתם כבר בעצם... לא, היה לנו עוד מורה מיוחד, וזה הדוד של אשתי, משה כרמי. מה משה כרמי היה מיוחד? דבר ראשון, הוא ידע ביולוגיה, טבע, סיירות, טיולים. הוא היה משהו מיוחד, לא רק זה, כשבפלמ"ח היו צריכים לעבור איזשהו קורסים של ניווטים או דברים כאלה, גם את הדברים האלה הוא ידע לעשות. זכור לי טיול אחד שאנחנו היינו בכיתה, אני חושב שכיתה י"א, כי"ב אנחנו נסענו לכיוון אילת. אבל בכיתה י"א היה לנו טיול שבימים ההם לא נסעו באוטובוסים. נסעו עם משאיות, עם ספסלי עץ, נוסעים. אפילו אני חוויתי את זה. טיולית קראו לזה. נסענו עד אילון. באילון ירדו שני המשאיות האלה, ירדו הילדים. היינו כיתה כפולה, היינו הכיתה הכפולה הגדולה של בית ספר, שתי כיתות מקבילות, וירדנו לטיול. בטיול הזה היו שני מורים ומטפלת אחת. ואנחנו ירדנו בקיבוץ אילון, בנחל אילון התקדמנו, הכוונה שלנו הייתה להגיע באותו יום לפקיעין, ואנחנו הולכים בנחל אילון, מנחל אילון אנחנו מתחילים לעלות במעלה ההר לכיוון פקיעין. כשאנחנו עולים במעלה ההר לכיוון פקיעין, יורד מולנו ערבי עם רובה, רובה צייד, הולך איתו במצב כזה, יריעה. אף ילד לא נפגע, המורה נתן פקודה, בנים, קאפ! כולם שכבו, הבנות אחורה, כל הבנות ישכבו ולהתכונן. להתכונן זה נתנו לערבי להתקרב, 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 עד למרחק של כ-20 מטר או מין דבר כזה. נתן לנו פקודה להסתער על הערבי עם הבנים. הערבי היה ב... ירידה אלינו, אבל כשאנחנו התרוממנו
רצנו אל לכיוון שלו עם אבנים, הוא רץ אחורנית. עכשיו, כשאתה רץ אחורנית בעלייה, הוא פשוט נפל. ברגע שהוא נפל, הוא קם, הסתובב עם הגב אלינו וברח. כשהוא ברח עם הגב אלינו, אנחנו ברחנו אחורנית, עברנו מעבר לגבעה, התיישבנו, לקחנו אוויר, וכל אחד אמר לעצמו תודה לאל, או איזושהי נשימת הקלה הייתה לו. ואנחנו קמים ללכת, להמשיך במסע. משה אמר, הדרך עכשיו תהיה קצת יותר ארוכה, אבל אנחנו נגיע לפקיעין. אבל אנחנו קמים ללכת, משה לא יכול ללכת. השרירים התכווצו לו, לא יכול לעמוד על הרגליים. אני הספורטאי שעברתי קורס, ייסיתי לו את הרגליים והוא התחיל ללכת, והגענו לפקיעין. בפקיעין עצמה הוא אמר, עכשיו אנחנו ארוחת ערב ופה ופה, מחר בבוקר, בשש בבוקר, יוצא אוטובוס לחיפה, ילד שמרגיש שהוא לא יכול להמשיך ללכת, יצביע, והוא מחר נוסע בשש באוטובוס להביתה. המטפלת תיסע איתו. היו שני מורים ומטפלת. ילדה אחת מתל יוסף, וזה גם מוזכר בספר שלי, שקוראים לה תמינקה, אמרה, בת יחידה לאימא חד-הורית, או שאני לא יודע מה, או שאבא נפטר, או לא יודע, אני, בתור ילדים לא עשינו תחקירים, לא. ילדה חיה עם אימא, זה הכל. אמרה שהיא רוצה לחזור הביתה, חזרה הביתה. משה ביקש דבר אחד, את חוזרת הביתה, הכל יהיה בסדר, רק על מה שחווינו ועברנו לא מספרים. ולנו כילדים, הוא אמר אותו דבר, אנחנו נגיע הביתה. לא אמר נגיע הביתה. אנחנו אחר כך המשכנו מפקיעין למרר וממרר. בקיצור, הגענו מהגליל עד הבית בשלושה או ארבעה ימים הליכה. ואיפה לנו כל לילה? בכפרים הערביים, שמשה הכיר את כל המוכתרים וכל איזה בנים פה, בנות פה, הגענו הביתה. התחנה האחרונה הייתה גבעה הר תבור. עלינו על התבור, ראינו את... מהתבור רואים את גבעת קומי. את גבעת קומי, כל הילדים, עכשיו אתם יודעים את הכיוון, קדימה. הגענו הביתה ברגל. עכשיו, את הסיפור הזה עם הערבים, עם העיריות, לא סיפרנו אף פעם לאף אחד. לא להורים, לא סיפרנו את הסיפור הזה. מה משה רצה באינפורמציה הזאת? הרי יכול להיות, הוא אומר, אם ישמעו שירו, ופה נס קרה פעם אחת, אבל פעם שנייה, לא ייתנו לילדים לצאת בכלל לטיולים. לא מספרים. אז חשבנו, מה, אנחנו נשמור את הכל בבטן, כל החיים וכל הזמן. הגענו לשחרור, אני קופץ, הגענו לשחרור מצה"ל. בשחרור מצה"ל, אומרים לי, יאיר, אולי תספר משהו? אמרתי, חשבתי מהר מהר, מה אני מספר להם? אמרתי, את הסיפור הזה צריכים לספר. למה? שבמסיבת שחרור שלנו מצה"ל ומהמילואים היו אלופי משנה, ובשביל לספר להם את האירוע, איך מורה מסתדר עם 60 תלמידים, עם יריות, עם ערבי, ומביא את כולם בחזרה הביתה, ועוד בדרך לאן, בכפרים ערביים, בלי עיתונות, בלי פאניקה, בלי שום דבר, חייבים לספר את זה, שידעו גם אחרים מהסיפור הזה.
וסיפרתי את הסיפור הזה. זה הסיפור שטוב שיהיה גם אצלך איתנו. נחמד. הוא בעצם לא רצה ליצור פאניקה אצל ההורים, ש... אצל ההורים, אצל המורים, אצל כל ה... כן, הבנתי. אוקיי. עכשיו, בתקופה שאתם בתיכון, אז אתם כבר בהגנה. כן. האם אתם מבצעים שמירות או פעולות או איזה שהם דברים חוץ ממסעות? אז בגמר בית ספר, אני חושב שבלקראת משהו בשנה האחרונה שלי, דודיק מתל יוסף, שהוא היה גם קצין הדרכה של כל הנפה בזה, וגם סמגד בגדוד 13 מאוחר, ובתל יוסף הוא היה האיש מאמן והאיש... בקיצור, לילה אחד הוא אומר לי, יאיר, מחר... בלילה הזה אתה הולך לשמירה על באר שחופרים לרגלי הגלבוע. והבאר הזאת נמצאת ממש לרגלי הגלבוע, וצריכים לשמור על הקודחים. עכשיו, במקום שקדחו, לא רחוק ממנו, עובר שביל שערבים מג'נין עוברים עם חמורים, עם שיירות לבית שאן. ג'נין, בית שאן, שני כפרים גדולים, אבל יש להם ביום, מכיוון שהיה איזושהי מתיחות, 36, 39, צריכים שמירה. ואני, הביא אותי בג'יפ, הוריד אותי, זה המקום, זה... עכשיו, עשיתי את כל החישובים, איפה אני אשכב, איפה אני אשמור, מה אני עושה במקרה כזה או מקרה כזה. אני יחידי עם רובה וקודחים. זה לא יכול להיות שזה היה ב-39, כי אתה רק בן 11. זה היה יותר מאוחר. זה היה יותר מאוחר, זה בטוח. אבל כבר היה איזושהי, לא מתיחות ולא זה, אבל אי שקט שמוכחים. אם לא היה מתיחות, קודחים, קודחים, עובדים, עובדים, כן. לא קרה כלום. אבל אם שלחו אותי לשמור, לפניי גם שמר מישהו, אז צריכים לעשות זה כמו שצריך. בקיצור, כל הלילה הייתי במתח נוראי. בלי אבא, בלי פה, בלי זה, אתה עצמאי, אתה אחראי עליך ועל ה... אז שכבתי, שכבתי, עברו שיירות בלילה. היית לבד? הייתי לבד. ו... נתתי לשיירות לעבור, לא עשיתי שום דבר. הם את הקודחים ראו, בפני שהם עובדים עם מקדחה ויש את אור, ו... אז הם... הקודחים אולי גם ראו אותם או לא ראו אותם, על כל פנים, לא פה ולא פה. ותכננתי מה יקרה אם יעשו ככה, ומה אני אעשה אם ככה. מכשיר קשר לא היה. תל יוסף נמצאת 3 קילומטר על הגבעה, ואני נמצא לרגלי הגלבוע. עברנו בשלום בזה. הגיע הבוקר, ואבא שואל את אבא שלי, שואל את דודיק, איפה יאיר? מה, הוא עוד לא חזר? לקראת צהריים, פחות או יותר, דודיק בא עם הג'יפ. יאיר, מה אתה עושה פה? אמרתי לו, מה אתה רוצה? כל הלילה לא עצמתי עין לשנייה. הגיע הבוקר, נפלתי, נרדמתי. זה התוצאה. מילאתי את התפקיד, עשיתי כמו שצריך. אז ישנתי קצת, נורא. אז בעצם סיימת את הבית ספר? כיתה י"ב, נכון? כן. היית י"ב כיתות. כן, י"ב כיתות. אוקיי. ואז מה קורה? ובי"ב כיתות, כל מחזור שגומר, כן. עושה גם מסיבת סיום. במסיבת הסיום מחלקים את התעודות, הייתה לנו הופעה מרשימה של התעמלות עם פירמידות וכל מיני דברים יפים. האימהות,
תפרו לנו חולצות רוסיות עם מכנסיים שחורים, משהו מרשים. כן. עשו את המסיבת סיום על הבמה המשותפת של תל אוסף אל חרוד, וגמרנו את הבית ספר. היית בן 17 או 18? אני גמרתי את בית ספר קצת בקרוב ל-18. 18 ועוד טיפה. אוקיי. האם אתה זוכר מהתקופה, היית כבר נער, את האירועים מסוימים ביישוב שהיו ציוני דרך כמו השבת השחורה לדוגמה? האם אתה היית שותף לעניינים האלה או שאתה זוכר? בשבת השחורה זה היה ב-29 ליולי. ולא ידענו על זה מה קורה, אבל ידענו שכמה חודשים, חודשיים קודם נדמה לי, או משהו דומה לזה, פיצצו את כל הגשרים של הכניסה למדינה שבדרך. והבריטים ראו שאנחנו מתפרעים בארץ, עושים, מפוצים את הגשרים. בקיצור, החליטו לעשות סדר, והגיעה שבת השחורה. בבוקר של השבת השחורה, עקפו את כל המשק, כולל נשק יותר כבד על הגבעה, אני חושב עם מקלעים או מדברים כאלה, טנקים או שריוניות קטנות נכנסו לתל יוסף, הוציאו את כל הילדים המבוגרים והמבוגרים למכלאה מעבר לכביש, איפה שהמועצה האזורית היום, המבנה של המועצה האזורית, עשו קונצרטינה, הכניסו את פנימה, הבריטים פרסו שולחנות צבאיים, כל אחד עבר, מה שמך, מה גילך, מה פה, מה פה, עברו על הרשימה, היה להם רשימה. אתה היית גם בתוך ואני הייתי בתוך זה, ואבא שלי בתוך זה, רואים בריון כזה, פחות יומיים, 18, מתים. מתים ל? מתים ללכת לשבי. לקחו אותנו לאתלית, את אבא שלי גם לקחו. ביחד הייתם? היינו. או שהפרידו ביניכם? לא, אבא לחוד ואני לחוד. לא ביחד, אבל הגענו לאותו מקום, לאתלית. באתלית היינו יומיים או שלושה, מאתלית העבירו אותנו לרפיח. אבל בתל יוסף, עוד פעם, הבריטים נכנסו, אחד החיילים, כפי הנראה שהוא היה שיקור, או לא שפוי, או מה, הם הלכו עם רובים, רובים מקודנים, הורידו אותנו מתל יוסף אל המכלאה עם מלווה, רובה עם מקודן, הכניסו אותנו קבוצות של כמה שהיה אל המכלאות, מהמכלאות העמיסו אותנו, עברו את הרשימה, העמיסו אותנו על מסעיות לשבת, העבירו אותנו לאתלית, באתלית לרפיח. הם חיפשו נשק ב... הם חיפשו נשק בכל מיני מקומות. איפה שהם מצאו כן נשק, זה היה ביגור. אבל אצלכם... אצלנו לא מצאו נשק. בגלל שזה היה מוחבטה? זה היה בסליק הם טובים. ביגור היה להם מבנה סליק במרכז המשק, בנוי בפנים, כפי נראה שהייתה שם על שנה או מודיעין טוב. את העבודה ברפיח זה אני עשיתי. אתה עבדת, זה מה שהעסקת את עצמך ברפיח? כן, זה את הרקמה הזאת, והרקמה הזאת זה משהו מיוחד במינו. אם אתה מסתכל עליו, אני יכול רגע, אתה יכול, כן? אבל זה לא יהיה, אתה רואה? כתוב רפיח למעלה, פה יש לך תשנ"ו, פה יש לך האריות עם הסרט לוחות הברית,
פה בפנים עשיתי את המגן דוד עם הציון, כאן העמודים של בית המקדש, סוגר מלמעלה. רגע, כן. פה אנחנו רואים את הנבל ואת השופר, ופה אנחנו רואים את הקד עם הפרחים האדומים, שעוד יגיעו ימים טובים. יפה. לכל דבר יש משמעות. מה, כן. אתה רואה את הציור, אתה רואה, וזה הכל רקמתי ב... זה רקמה. זה רקמה עם חוטים שפרמתי אותם מהסמיכות הצבאיות שנתנו לנו ברפיח. וואו. אז זה מה שעשית ברפיח. זה מה שעשיתי. עכשיו אני אלך רגע לשירותים. טוב, אז אני יוצא רגע. זה רקמה, אה? זה רקמה. מאיפה השגת את הר... אמרת, מהסמיכות, נכון. פה, עכשיו, לפני ש... אתה ממשיך, אולי אני אראה לך את התמונה של יצחק רבין. כן. בתור... עכשיו תסביר, כן. פה. זה? זה יצחק. ומה הסיטואציה? מה... הוא פשוט באו המשפחות. וזה הכלי התחבורה שהיה במשק אז. אז הפרידה והעגלה מהעת. ופה זה אורי קודקה. זה לא ככה. אז עזבי, עזבי. אני אסביר לו בדיוק, זה מן... זה לא חשוב. אתה רואה בני משה מן חרוד, עם עברייה, זה המשפחה מן חרוד, ואימא... פה אימא שלך. כן, וכל ה... וזה המשפחה של... הנה, זה משה, זה... ופה זה אורי ו... פה אורי. אורי ואשכול. אשכול, יצחק רבין. כן. מפה. פה זה הקטנים, נו, זה ארונצ'יק. ארונצ'יק. ופה זה משה עם הילדים שלו. ופה זה הסבא. כן. ופה זה הסבא. איזה סבא? הסבא של... של... של קודקה. אוקיי. מצוין. יופי, תודה. זהו. כן. זו לשבת השחורה. כן. הבריטים למעשה עשו עוצר בכל העמק, סגרו את כל היישובים שאין יוצא ואין בא, ואספו את כל האנשים למכלאות. במכלאות עצמם, כמו שהסברתי, עשו את המיון, בשביל להגיע למכלאות היו צריכים לאסוף אותם מהמשקים, מהיישוב עצמו. עכשיו, בן משק, שהיה גם המדריך שלנו, של הכיתה שלנו, היה חיים חרודי, הוא עצמו היה גם בפלמ"ח, והלך לחלוב את הפרות ב-4 בבוקר או ב-5, ב-4 אני חושב, וחייל בריטי אמר לו לעמוד, והוא עם המכנסיים הקצרים, עם הלבוש שלו, הלך לזה, פשוט לקח את הרובה, ירה בו והרג אותו. הוא לא שמע לו? הוא לא רצה לעצור? הוא לא שמע לו מה שלא עצר והרג אותו. עכשיו בתל יוספי, במקום שהוא הרגו אותו, הקימו מצבה קטנה עם... ביום ה-30 לאסון הזה שגרמו לצער ולזה, עשינו אזכרה ברפיח.
הזכרה של, הרי כל הגברים לקחו אותם מלבד החולים או זקנים, והמורה ניגש אליי, מנחם אורן, ניגש אליי ואומר לי, יאיר, הוא היה מדריך שלך וזה אולי, בקיצור, סיפרתי, דיברתי, הספדת אותו. הספדתי את חיים, ילד בן 18, ועוד טיפה, בן 18 צריך את המדריך שלו להספיד באירוע כזה, וזה לא אירוע משפחתי, זה קהל עצום. עשיתי את זה. כמה זמן הייתם בעזה? ברפיח? ברפיח, אני חושב בין חודשיים ועוד קצת. מה עשיתם בזמן הזה? מה אתה עשית? אני לא זוכר, אבל היה שם הרצאות, הייתה שם, הגיעה אלינו, אם אני לא טועה, גולדה מאיר לבקר, אבל גם היא הייתה מהצד הזה של הגדר, ואנחנו מהצד הזה של הגדר. אנחנו ידענו שכל כך הרבה אנשים בכל אנגר של הזה, זה 500 איש. שכבנו על אלונקות, אלונקות אלונקות בסדר צבאי מופתי עם שלוש צמיחות, ולי היה ברפיח עוד אבסס על הישבן, אז החובש, הסתובבתי, לקח סכין צ'יק, וזהו, שלום השם, אין אבסס. ועברנו... היו תנאים קשים? מה? התנאים היו קשים או שבסך הכל, והמורל היה גבוה? לא. לא היה שום תנאים קשים, ארוחות מסודרות וטיפולים וסדר. אם רצו לשמוע הרצאה מישהו, או לדבר, או לספר, או זה, לא היה שום בעיות. מה שכן אני חיפשתי, לראות את האנגרים שלנו במלחמת השחרור, כי אנחנו היינו קרוב מאוד לרפיח, ולילה אחד באיזשהו מבצע היינו צריכים להגיע למקומות האלה, במלחמת השחרור. זה אחר כך. אז בתאריך יותר מאוחר. אז מעניין אותי, היה להיכנס עוד פעם למין מקום כזה, אבל לא הגענו לשם. אוקיי. היו עוד דברים שאתה זוכר מאותה תקופה, מלפני מלחמת השחרור, של פעולות שעשיתם, או אירועים מיוחדים? אני יודע שאחרי שעברתי את הקורס של מאמלים, הייתה אצלנו קבוצת ילדים שבאו מקבוצה אחת מטורקיה, ילדים בני 16, מין דבר כזה, פחות או יותר בגילים שלנו, והיו בתל יוסף, קיבלו, טיפלו בהם. ההורים אולי נשארו מאחור. בקיצור, עליית הנוער הביאו לנו, ואני הדרכתי אותם בצד הגופני. בצד הרוחני היו מורים שלימדו אותנו. הם לימדו אותם. עכשיו, בתל יוסף עצמה, הסדר יום של הילדים היה כזה, השכמה בבוקר, התעמלות בוקר, ארוחת בוקר, הולכים לבית ספר, חוזרים מבית ספר, אחרי בית ספר נחים קצת, אחרי המנוחה הולכים לעבוד שעתיים או שלוש שעות במשק, בדרך כלל בגן הירק, איסוף תפחי אדמה, איסוף בצל וכל מיני עבודות או איסוף בערוגות. ובערבים היו לנו את זה. אנחנו בתור ילדים גדלנו בלי חשמל. בבית היה לנו מנורת נפט, ואבא היה כל ערב מדליק את מנורת הנפט, ויום אחד אמרתי לאבא, גם אני רוצה להדליק. אז והתעקשתי שאני רוצה להדליק, אז אמא אמרה, בסדר, תדליק את המנורה. היא ידעה מה שהיא עושה.
היא נתנה לי שאני אדליק, היא ידעה שאני חמם את האצבעות, אז פעם שנייה אני כבר לא הגעתי לשם, וזה היה שיעור מצוין. בשנת 1933-34 הכניסו חשמל לבתים, אבל עד אז לא היה. הגיע הערב, כל המשק חשוך לגמרי. מה השתמשתם בהששיות? עכשיו ככה, בחדר אוכל היו לנו לוקסים. זה מין... אני יודע מה זה לוקסים. בחורף היה בוץ, ולא היו מדרכות ולא היו כבישים. היו הולכים פשוט, וגם לא היו מגפיים מגומי. היו עם נעליים, לאבא היו מגפיים מחוץ לארץ. מגפי אור. אז עם המגפיים האלה הוא היה מגיע למקום. עכשיו, כשהיו צריכים להיכנס לחדר אוכל, בחדר אוכל זה היה מבנה מעץ גדול מאוד, אז היו בכניסות או לבתי ילדים או לחדר אוכל הבנויח, היה מפזרים קצת נסורת והיו ניירות שמים להם על הנעליים ונכנסים בצורה כזאת למקום ציבורי. מה עוד? היו דברים... בתור ילדים, בשבתות אנחנו בבית. שבת אחת החלטנו, הילדים, ואני הייתי בין הקטנים, לא בין הגדולים, היותר גדולים, אמרו, אנחנו ניסע, ניקח סוס ועגלה וניסע לטייל. היינו 6 או 8 ילדים, עלינו על הגלה, נסענו למעיין חרוד, שזה פה מול גדעונה, התרחצנו שם, מהמעיין נסענו עם העגלה והסוס לגבע, בגבע אכלנו אחת צהריים, ההורים לא ידעו בכלל לאן נסענו, מאיפה אנחנו, שום דבר, אחרי הצהריים הגענו למשק בחזרה, האימהות עמדו כבר בשער של הכניסה עם הסינורים הלבנים, חיכו לילדים הפושעים. המדריכה שלנו, של כל הילדים, של כל שכבת הילדים, הייתה רות אקטין, לימים הייתה חברת כנסת, והיא על המקום עשתה לנו משפט. לקחתם עגלה, יצאתם מהמשק, לא סיפרתם לאף אחד, מגיע להעניש אתכם, לא ייתכן שנעבור את זה בשתיקה, זה אני אומר כן. ואז קיבלנו עונש, אנחנו נמצאים בבית הגדול, במעצר עד מחר בבוקר. מחר הולכים ללימודים כרגיל, אבל עד מחר אתם בבית. אחד הילדים, שקוראים לו דיצי, הוא היום בבית השיטה. אם תרצה לראיין אותו גם, יהיה, קוראים לו דניאל בן מאיר. דניאל בן מאיר, דיצי, מספר הטלפון שלו, אם תרים אליי טלפון, יותר מאוחר, יש לי פה מדריך טלפונים של הקיבוצים. אני יכול להגיד לך את זה. כמה הוא? אני בן 86 הולך. הוא בשנה גדול. אני חושב שהוא יליד 26 או 27. אוקיי. 26, אני חושב, יליד 26. הוא היה בפלמ"ח בחטיבת הנגב, ויש לו מה לספר. אוקיי. בקיצור, הילד הזה היה ילד גם פראי וגם... ידע, ילד ללא פחד, מצא צינור מים שהולך מלמעלה למטה, יצא דרך החלון, השתחל עם הצינור עד למטה, ראינו שדיצי ירד עד למטה, וגם אנחנו ירדנו למטה, והעונש שלנו, בזה זה נגמר העונש. אוקיי, עכשיו תגיד, איך השפיע עליכם, אם בכלל, כל מה שאירע ליהודים באירופה? האם נחשפתם לטרגדיה הזאת? האם...
אני אגיד לך את האמת. האמת שאנחנו לא ידענו. היו שבועות, אבל לא ידענו מה נעשה באירופה. כן ידענו שהגיעו אלינו לכיתה ילדי טהרן. ספר על זה בבקשה. אז ילדי טהרן הגיעו ילדים ככל הילדים, נראו פחות או יותר בסדר. המבטא העברית הזה, דיברו אולי קצת, הם היו ילדים אצלנו בכיתה, ילדים יוצאים מן הכלל. מה יוצאים מן הכלל? הם היו אמביציונים בצורה בלתי רגילה. כמה ילדים הגיעו? אני חושב איזה שישה ילדים. שישה ילדים. בנים ובנות? עכשיו, בנות אני לא זוכר, בנים. בנים. אחד, קראו לו ארנו רובינשטיין. הילד הזה, הוא גם היה סופר. נדמה לי שהוא ירד לארצות הברית, ושנה אחת, לפני הרבה שנים, הוא הגיע לארץ לביקור, הוא אמר, הוא מוכרח לבקר את יאיר בכפר יחזקאל. בא אלינו, הרחנו אותו, סיפר לנו מה שסיפר לנו, דיברנו על העבר, אחר כך היו עוד ילדים, אבל אני לא זוכר את שמם. אחד מהם הציין במתמטיקה בצורה בלתי רגילה. הם היו ילדים יוצאים מן הכלל. עכשיו, הם לא סיפרו לנו בדיוק מה הם עברו, מה הם לא עברו. איך קיבלו אותם אצלכם? קיבלו אותם בנהנה. ילד אחד היה, קראו לו שרגה, הוא התחתן עם בת עין חרוד, והבת מעין חרוד, הנכד שלה, לפני שנה, או לפני שנתיים או שלוש, הוא היה מפקד סיירת מטכ"ל. הנכד שלה. אתה זוכר את השם? שפרן, המשפחה שלו, הרב סבא שלו מתל יוסף. בקיצור, ילדים יוצאים מן הכלל. אבל בעצם הם לא סיפרו לכם. לא סיפרו לנו על המחנות, לא ידענו הרבה. אבל אחרי שהגיעו העולים הראשונים, ניצולי השואה לארץ, בכפר עצמו יש לנו כמה ניצולי שואה נמצאים עוד. תגיד, בתקופה של חפטת בנובמבר ב-47 והקמת, האם אתה זוכר את הימים האלה? חפטת בנובמבר זה הייתה שמחה כמו יום העצמאות, אולי יותר. זה היה מין אירוע שארץ זה כ-yes, ארץ זה no, פעם פעם, פעם פעם. גמרו והכריזו, שמחה איזה מין, רצו על הגבעה, הדליקו לפידים, שמחה, כאילו שיום העצמאות נולד באותו יום. אתם כולכם התאספתם בחדר או עם הרדיו? לא, לא הורים ולא בטיר, שמעו את זה, כבר היינו גדולים. היינו כבר ב-47. כן. היינו כבר בני 19, היינו כבר בצבא. נכון. עכשיו, אני לא סיפרתי, לא סיפרתי לך את זה. נכון. אני באותו ערב הייתי בבית. כן. וקודם אני התגייסתי בגמר הלימודים, התגייסתי לצבא. הגיוס שלי גם היה סיפור. אסף שמחוני היה מ"פ בגדוד הראשון בפלוגה א', והוא באותה שנה, ב-47, קיבל חופשה מהפלמ"ח, והיה המעז של תל יוסף. כל בני תל יוסף עד 47 הלכו לפלמ"ח. ניגשתי לאסף ואמרתי, מה אני יודע בפלמ"ח, מה... הוא מהפלמ"ח, הוא יודע בדיוק לאיזה פלוגה, לאיזה גדוד, לשלוח אותי, זה יהיה בסדר. וחוץ מזה שהקשר שלי ואסף, זה לא היה קשר של אסף שמחוני ויאיר בן צבי, אלא הוא בתור נער, היה נער יוצא דופן.
הוא גם היה ספורטאי וגם אהב ללכת עם קש וחצה וחץ וקשת ולקלוע בחתולים, אבל הוא היה צריך שמישהו יהיה נושא כלים שלו, יביא את החיצים בחזרה, אז אני הייתי הנושא כלים שלו. בקיצור, היה לנו יחס מיוחד, בלי קרבה נפשית אחד לשני, גם משפחות, גם... בקיצור, ניגשתי אליו ושאלתי אותו, אסף, לאן להתגייס? הוא אומר לי, יאיר, אתה מתגייס לנותרות. שאלתי אותו, מה? הוא אומר, תשמע, בנותרות יהיה לך מדים, יהיה לך נשק, את האימון במילה אתה מקבל מההגנה, את האימון תקבל ויהיה לך לא פחות טוב מה שבפלמ"ח. ואני שואל, ואני אומר לך, מה יהיה להורים שלנו, לאחים שלנו, ברגע שיבואו להתקיף אותנו פה? ולא הבנתי אז על מה הוא מדבר. אבל יותר מאוחר, התגייסתי לנותרות, אחרי כמה חודשים או דברים, הייתי בנותרות במען מסילות. במען מסילות זה היה טנדר של הנותרים, הוא מאבטח את הדרך נאמר, מאפולה עד טירת צבי. אז לאפולה, הטנדר שלנו לא עשה את המסלול הזה, אבל מי שטה, מי כלא שטה, מתל יוסף, בתלפח, חפציבה, כל המסלול הזה, עין הנציב, שדה אליהו, טירת צבי, באחריותנו, שבית שאן זה עיר ערבית, אבל זה לא עיר ערבית אוהדת, אלא עיר ערבית עוינת, שקשה היה לעבור שם בלי הרגשה לא טובה. היו צריכים לעבור שם עם ליווי. היה מקרה שאוטובוס יצא מבית שאן, אוטובוס שלנו, של אגד, והערבים עשו לו מערב, וירו והרגו, ואחר כך עשו להם פעולת תגמול, שהממקף היה מתל יוסף. הם לא עברו על זה בשתיקה. בקיצור, שלחו אותי אחרי כמה חודשים של הנותרות, שלחו אותי לקורס מפקדי עמדות. אבל לפני זה, כשהיית, איך הכינו אותך להיות נותר? האם היה קורס? מה? או איך הכינו? שום קורס, אתה באת, קיבלת מדים, קיבלת כובע יפה, רובה אנגלי, היה איזשהו שיתוף פעולה סמוי בין ההגנה והאנגלים בזמן שהם לא השתלטו על המרד הערבי של 36-39, את דודיק היה סמל, היה אחראי על כל ההדרכה של הנותרים, אבל לא ההדרכה של הנותרים, אלא הוא היה נותר בשכר. קיבל איזשהו שכר, אבל ההגנה נותר את האימון. פעם בחודש אנחנו ראינו את האנגלי או את הקצין או את הסמל, בא למסדר, עושים לו מסדר יפה, left, right, left, right, הכתף שק, דגל שק, מקבלים את המשכורת, ובזה גמרנו עם... מה הייתה המשכורת? מה? כמה לירות? המשכורת הייתה בהשוואה לאנשי הפלמ"ח יותר טובה, ומדהים, כמו ציוד היה לנו טנדר, היה לנו רובים, שלחו אותי לטירת צבי. בטירת צבי עברנו קורס, לדעתי, יוצא מן הכלל. זה היה אחרי כמה חודשים שהיית נותר. שהייתי נותר, ומפקד הטנדר של הנותרים היה ניר דורסיני, שלפני כמה חודשים הוא נפטר. והצוות שהיה בנותרים, הכיר אותנו, אנחנו הכרנו אותו, והיה לנו מקום במסילות, צריפים למגורים,
איש קשר היה חבר מסילות, אלכס, שהיה אחראי על התחנה הזאת, אפשר לומר. כל הצרכים שהיה חסר לנו, או דברים כאלה, הוא דאגו לנו. איזה קורס עברתם ב... עכשיו, בטירת צבי עברנו קורס מפקדי עמדות. מה זה קורס מפקדי עמדות? יש קורס במקפים, יש קורס במימים, ויש כל הקורסים שישנם. קורס מפקדי עמדות היה קורס מיוחד לחברי משקים שידעו איך להגן על היישוב שלהם, איך לבחור עמדה, איך ל... ותכף אני אתן לך דוגמה מה זה לבחור עמדה, ואיך להילחם מעמדה שאתה תשלוט על השטח. למדנו את זה בצורה יסודית, והלכנו בטירת צבי מעמדה לעמדה, בחנו אותה, האם העמדה היא טובה, לא טובה, מה שדה הראייה שלה, מה שדה ההריגה שלה, איך עמדה אחת מחפה את העמדה השנייה, שלא יוכלו להיכנס בין שתי עמדות, מין דברים כאלה. השנה היא 1947? השנה היא 1948. ההתקפה על טירת צבי הייתה בוו אדר, אם אני לא טועה, באמצע פברואר. אז, ואתם עדיין בקורס? ואנחנו עדיין בקורס. עכשיו, הקורס נמשך חודשיים או שלושה חודשים, בין דבר כזה. בטירת צבי היה לנו מקום שכל הקורס שוכן שם. המבנה ששכנו שם היה מחסן קירור שלא עבד. היינו 15 חניכים שם. מכל, מאיפה? משדה נחום, מתל יוסף ומטירת צבי, מכל העמק, והיה אולי גם מחברת הנוער בטירת צבי אחד. מהעמק, כולם היו מהאזור הזה. והמדריכים שלנו, היו לנו שני מדריכים יוצאים מן הכלל, שמטירת צבי היה אלן. אלן? א' למד נון? א' למד נון. השם שלו, אני כבר לא זוכר, זה היה הכינוי שלו, אלן. כן. עכשיו, המדריך השני זה היה חיים בן אמיתי, מעין הנציב. שאלן, אחר כך בגדוד 13, הוא היה מגד של הגדוד שלנו, שירדנו לנגב, וחיים בן אמיתי, בעין הנציב, היה מ"פ בגדוד 12. זאת אומרת, שני מדריכים נהדרים. תרגול סדר, נשק, בחירת עמדה, גישה לעמדה, כל הדברים. עכשיו, בכל היישובים של חומה ומגדל או זה, בנו בכל פינה או בכל מקום ששולט על השטח עמדות מבטון בגובה של בערך שתי קומות, קומה תחתונה שהיא חריכי ירי וקומה שנייה. עכשיו, העמדות האלה הן בשביל האויב, היו מטרה ברורה, ששם עומד מגן ויורה והורג. אז הם היו מחוסים באש בצורה כזאת שאי אפשר היה בכלל להשתמש בהם, בעמדות האלה. אבל מה, בטירת צבי היה המאז של טירת צבי, מקס שרף, שהוא עצמו אחר כך היה מנהל לשכת הדרכה בבית שאן, והכין את המשק בצורה בלתי רגילה. בליל ההתקפה, או נאמר שבוע לפני ההתקפה, הודיעו מהשי משירות הידיעות שאמורה להתרחש התקפה על טירת צבי. עכשיו, הערבים שאמורים היו להגיע, זה היה גדוד שבא מירדן,
אני מספר לך עכשיו מה שאני שמעתי מבן טירה צבי שעבר קורס מגדים או קורס פום, ואת עבודת הגמר שלו בקורס הוא עשה על טירה צבי עצמה. וכשהוא הרצה לנו על ההתקפה על טירה צבי, זה גם סיפור, איך הגענו להרצאה ואיך פה ואיך שם, זה סיפור, אבל נתקדם הלאה. מה אני... אתה היית בזה שהוא סיפר איך הייתה התקפה על טירה צבי. אז תספר מה הוא סיפר. בסדר. שבוע לפני זה קיבלו ידיעה מהשי שעומדים... אז יצאו שתי כיתות, כיתה אחת של הקורס שלנו ועוד כיתה אחת של טירה צבי ועוד נספחים. הממם שהציבו למשימה הזאת היה אורי אריאב, הוא היה מורה בטירה צבי בהמשך, הוא היה ממם אצלנו בגדוד 13, יצאנו מחלקה 2 קילומטר דרומה מטירה צבי לתל רדרה, שם הצבנו את המערב, היינו כל הלילה עד בוקר, לא קרה שום דבר. בליל ההתקפה על טירה צבי לא ידעו ולא הכינו את המשק להתקפה. לקראת, לא הסתכלתי על השעון, לקראת אמצע הלילה או אולי עוד קצת, יריות, ברגמות, מקלעים, מה שאתה לא רוצה. בליל ההתקפה נפתחת הדלת, יאיר, אתה המפקד. אהלן, אהלן, נתן פקודה. איפה אתם... אנחנו בתוך ה... ביטן? בתוך ה... בית קירור הזה, שישנו שם. פתח את הדלת, יאיר, אתה המפקד. בשנייה אחת אתה מחניך נהפך להיות מפקד של אותם חניכים שאתה היית איתם כל הזמן. למה הוא רצה שתהיה אתה המפקד? אני לא יודע, לא שאלתי אותו. סמך עליך. מה? הוא כפי נראה שסמך עליי או בתוצאות של האימונים, לא יודע. אין לי הסבר לזה. אז אתה המפקד. אני המפקד. רוץ למחסן הנשק, כולנו רצנו למחסן נשק, וקנינו רובים, צ'יק צ'יק צ'יק, תבוא לטירה. בטירה צבי הייתה טירה על שתי קומות מבלוקים של בלוקים, לבנים של חימר וזה. הגענו לטירה, מתברר שכבר במקום אחד הם חתכו את הגדר והצליחו להיכנס פנימה, אבל הצליחו להרוג או להדוף אותם. היינו על יד הטירה, ישבנו ככה די... ילד בן 19, שבחיים שלו לא שמע יריות. פתאום יש לך יריות, ואתה לא רק שומע יריות, אתה גם אחרי על אנשים, ויש לך מי שבא, אנחנו עוד לא יודעים, מי שבא וכמה שבא. דבר אחד ברור היה, שכמות האש שהם ירו על טירה צבי, אני מפרש את זה, שטירה צבי נמצאת בשטח טופוגרפי מיוחד במינו. מה המיוחד שם? המשק נמצא בשקערורית קטנה. עכשיו, כל מי שנמצא מהצד ויורה, זה כאילו שאתה נמצא בתוך השקערורית וזה קצת מעליך. אבל היינו על יד הטירה, בטירה לא קרה שום דבר. בהמשך, אלן, שהוא היה מפקד של, מדריך שלנו בקורס, הוא ניהל את האש של כל המשק. אומר, יאיר, תגיע למקום זה וזה בצד הדרומי-מזרחי של המשק. ואת המשק, המאז, מקס, הכין בצורה כזאת, שכל שטח שגלוי, פתוח, הרימו סוללת אפר עוד במועד מוקדם יותר, והצלחנו להגיע לשם שמאחרינו יש בתים,
או צריפים, ואנחנו שוכבים לאורך הסוללה הזאת. פקודה ראשונה שבאותו לילה ירד גשם, היה קצת בוץ, באותו, לפני שאנשים נכנסו לעמדה שפרסתי את כל הכיתה, נתתי פקודה להסוות את הפנים בבוץ, ואף אחד, והפקודה הייתה, אף אחד לא יורה. נותנים להם שיראו כמה שהם רוצים, מקלע היה בערך 80 מטר מאיתנו, ירו, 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 מאחורינו היה בית בבית, אנחנו רואים את הכדורים, את הסימנים של הכדורים על הקירות של הבתים שמאחורינו. הגיע בשלום מסוים, אלן הגיע אליי, נעמד ככה על הברך, אמרתי לו, רד! כיורים בצורה מטורפת, אמרתי לו, המקלע נמצא פה ופה, אנחנו לא יודעים מה זה, אני זרקתי אז בצעירותי רימון למרחק גדול מאוד, בסביבות 80 פלוס את הרימון, אבל אל הערבי, אל המקלע, זה היה מעבר ליכולת שלי, כי בשביל להגיע לזריקה כזאת, אתה צריך להתרומם ולרוץ קצת עם תנופה, זה לא הולך משכיבה למרחק הזה. אלן הבין את העסק הזה, איפה המקלע נמצא, והסתלק מאיתנו, ואני לא מאפשר לאף אחד לראות עם הרובה, ואנחנו נשארים במצב סטטי. אלן הביא מרגמה, שלח פגז, הכניס פגז, הפגז עלה, ירד, לא התפוצץ. לקח את המרגמה השנייה, את המרגמה הקטנה של 52 מילימטר, שלח פגז, אלוהים ראה את הפגז, כיוון אותו, הוריד אותו ישר על המקלע. הצוות של המקלע יותר מאוחר, יצאנו מהמשק לסרוק את השטח יחד עם אלן, הוא הלך בראש, כל הכיתה בצורת טור הולכת, סורקת את כל השטח. ועדיין יש יריות? ועדיין פה יריה, שם יריה. הם קיבלו פקודה להסתלק. הערבים. הם לא נשארו בעמדות פה, בעמדות שם, אבל אתה, יש פצועים, יש, יכול להיות אחד עם נשק, פשוט שוכב, סרקנו את כל השטח, הגענו למקלע, הצוות ברוסק של המקלע, שניים שוכבים, המקלע, הכל, ממש, פגז נפל עליהם. 52. עכשיו, התחלתי לספר לך על העמדות, איך שזה. עמדה המספר במקום אחד, בצד הצפוני של המשק, כאשר מעבר לגדר יש בריכות דגים, הייתה פילבוקס מבטון, אבל ממנה אי אפשר היה לראות, מפני שהם ירו כל הזמן בצורה מטורפת. בנו עמדה בתוך דיר כבשים, שהדיר היה מבנה מעץ. בתוך המבנה מעץ עשו עוד קיר אחד, והמגן, חבר המשק שהיה בתוך העמדה הזאת, השדה הראייה שלו היה בצורה כזאת, בריכה אחת מפה, בריכה אחת מפה, זאת אומרת, מין תעלה כזאת בין שתי הבריכות, והוא עם בתוך דיר הכבשים, עם הרובה מול המקום הזה. עכשיו, הם נכנסו בצד העמוק הזה של הזה, בשביל לא להיפגע. הוא נתן להם להתקרב, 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 עד שהגיעו כמעט לגדר, ואז הוא ירה, והרג אחד. הם הסתובבו, אבל הם רצו, וירה שני, בתוך התעלה הזאת, שבעה הרוגים, אחת,
שתיים, שלוש, ארבע, או שישה או שבעה הרוגים, וזה ראינו אחר כך בסיור שעקפנו את כל המשק. עכשיו, תראה צבי עצמה, בשביל שיהיה לך מושג נגד מי הם נלחמו, גדוד חיילים של כ-500 לוחמים, עקף את כל טירת צבי, פיצץ את הגשרים, קרא את הטלפונים, שם מחשומים, שם הערבים, שם חיילים להיכנס למשק, במשק עצמו היו קרוב ל-100 רובים, ילדים, נשים ושאר היישוב. אלה המגינים שישבו בטירת צבי. ואתם הנותרים. ואנחנו לא נותרים, הקורס למפקדי עמדות. זה מה שהיה במשק. בשדה אליהו, שמרוחק מטירת צבי, 1.5 קילומטר או 2 קילומטר, היה קורס ממקפים, לא יכול היה להגיע לטירת צבי, כי השטח היה חסום. מכפר אופין לא יכלו להגיע, יצאה מחלקה, לא יכלה להגיע, השטח היה חסום. על הטירה, בטירת צבי, היה מקלע, לא סיפרתי על זה, שלפני השער של הכניסה, איזה 300 מטר או 200 מטר, היה מין גבעונת קטנה, שם ישב צלף. המקלע קיבל כדור לתוך המקרן של שוורצלוזה, הרג את החבר משק במקום. לא ידענו על זה, אבל זה העובדה. הבן של האלמנה, לימים שהוא גדל, השם שלו בדיוק פרח לי מהראש, פרופסור בהדסה. על כל פנים, זה הסיפור. אבל רגע, עשיתם את העיקוף הזה? עכשיו עשינו את העיקוף. מצאתם? מצאנו הרוגים פה. ערבים? ערבים הרוגים. עכשיו, אספו אותם עם טרקטור ועגלה פלטפורמה, ושמו 57 הרוגים לערבים, ולטירת צבי חבר משק. אלה תוצאות הקרב. והערבים השאר ברחו. ברחו. כן. זה היה קרב מאוד מאוד משמעותי, ששינה בעצם את ה... הקרב הזה, לפי הספרים שאני קורא, ופה, זה היה כישלון אחד גדול לקאוגג'י, שאת המפקד הגדוד פיתרו, או... לא עסקתי במחקרים, על כל פנים, ההתקפה על טירת צבי הייתה סוף, לקראת סוף הקורס שלנו. סוף הקורס שלנו, אז עשו לנו מסלול, ושחייל מתקדם, יורד לך מפה, יורד לך מפה, מה אתה עושה פה, מה אתה עושה פה. עברנו את הקורס, קיבלנו הסמכה להיות מפקדי עמדות. איך אתה הרגשת לאחר הקרב הזה? לאחר הקרב הזה הרגשתי שאנחנו, שאנחנו יודעים... זה היה הקרב הראשון שלך? זה היה הקרב הראשון שלי. וזה היה הקרב הראשון שהיית מפקד בו. וקרב הראשון שהייתי מפקד, הרגשתי שסומכים עלינו, שיודעים מה ש... אם הטילים עליי תפקיד, אני יודע, סומכים עליי שאני אעשה את זה. בהמשך של מלחמת השחרור, התוצאות דיברו בעד עצמן. לפני שנתיים. כן, לפני שנתיים, הילדים של טירת צבי, שהיו אז ילדים, הגיעו היום לשמוע את הסיפורים על ההתקפה על טירת צבי בכפר יחזקאל. באו אליך הביתה? אז לא, אני באתי לבית הכנסת, וכל הילדים, הילדים במרכאות, שמעו את הסיפורים שלי, ואחרי הסיפור שיצאנו בבית הכנסת, אני אומר לו, תשמע, אבא,
אבא זה השם של אחד הילדים, היה בעמדה הזאת וזאת. אז אשתו אומרת לו, תגיד לי, אתה נורמלי? כל כך הרבה שנים אני נשואה ולא סיפרת לי שאבא שלך היה מפקד עמדה הזאת וזאת. ידעתי בדיוק איפה זה ואיפה זה, והם כאילו, ההורים לא כל כך סיפרו להם על ההתקפה, על תרעצבי, או לא ראו, אבל לי זה הייתה חוויה בלתי רגילה. כי אנחנו חיינו בתרעצבי, לא רק חיינו בתרעצבי, אלא אכלנו בשבתות את הצ'ון, אכלנו בשבת בבוקר את ההוגה, התגלחנו עם המישהי, לא עם הסכיני גילוח בשביל לכבד את המקום. הכרתי בקיצור הרבה מאוד חברים מטירת צבי. ובעצם זה הרי קיבוץ דתי. נכון. ואיך הסתדרתם שם? כי אתה לא איש דתי. נו, הסתדרנו מצוין. זה היה בסדר. הם נהדרים. כן. הם נהדרים. אתה זוכר את לני? את לני? לני הייתה החובשת. לני? היא עדיין חיה. היא אישה מאוד מבוגרת. אתה לא זוכר אותה. אני לא זוכר את לני, אבל אולי גרתי, לא זוכר שמות. אוקיי. כי פשוט הייתי בטירת צבי וראיינו כמה אנשים. אני רק רוצה להגיד לך, אחרי ההתקפה על טירת צבי, וההורים שלי קיבלו מכתב מהמזכיר של טירת צבי. זאת אומרת, לא מזכיר, אלא היה בן אדם מיוחד, שהשם שלו כרגע פרח לי מהראש, שמחה, הוא היה גם חבר כנסת אחר כך. ארליך לא. מה? לא ארליך. לא. לא יכול להיות. שמחה פרידמן היה מורה בזמן הקרב על בקרב על טירת צבי, הוא רשם את כל הפקודות שיצאו מהמטה של המשק של מקס לעמדה הזאת, את יאיר העבירו מפה לפה. בגמר הזה כל המפקדים, כל אחד מסר דין וחשבון, מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. ספרו את הכדורים שהחזרנו את האהובים אחד לאחד. יאיר קיבל כך וכך כדורים, החזיר כך וכך כדורים. בעבודת מטה שהבן טירת צפי עשה לגמר קורס פום שלו, מצאו שטירת צבי הוציאה כדורים, מספר כדורים הנמוך ביותר למספר החללים הגבוה ביותר שהוציאו. זה מדהים איך שאנשים לא ירו סתם, נתנו לה בקור רוח, חיכו, עשו את העבודה, ואלן שרץ מעמדה לעמדה, כיוון, היה משהו, אני לא יודע, הייתה הרגשת ביטחון, ניתן להם להתקרב, אותנו הם לא יעברו. הוא עוד חי, אלן? לא, הוא נפטר. הבן שלו הוא מהנדס מים, ויום אחד הוא אומר לי, אחרי ההזכרה של, אני לא זוכר, הוא פוגש אותי, הוא אומר לי, יאיר, אתה גם היית בהתקפה, אתה גם זה, אלן היה המפקד שלך, מדריך שלך, מגד שלך, אולי תבוא יום אחד להזכרה של אבא, לספר לנכדים הזה. אמרתי לו ברצון, אבל הוא לא הזמין אותי. ויש עוד מישהו מהחבר'ה שהיו איתך בקורס, בטירת צבי, עדיין נמצאים איתנו? אני לא יודע. אתה לא יודע, אתה לא שמעת על קשר. אני יודע שמתראה, משדה אליהו, משדה נחום היו שניים, והם נפטרו. זה מה שאתה יודע. מה? כן. אוקיי, יופי. בסדר. אז